אז זה הנושא, אני הולכת, אני אנסה להעיר איזשהו נושא שלא מדברים עליו, נושא שהגעתי אליו ממקום מאוד אישי, ממקום מאוד אישי, וביקשתי גם את דקל, אם רוצה אחר כך לומר כמה מילים. אני מתחזקת סטודנט בבית, הרביעי שבחבורה, וראיתי מול עיניי, לימודים שהם מעבר ללימודים של האוניברסיטה. ראיתי שלומדים מכל מיני אתרים, כל פעם שמעתי קולות אחרים וכו'. כיוון שיש בית פתוח והקירות פתוחים, אז שאלתי והתעניינתי ומסתבר שיש מרחבי לימודים שלמים שהם מעבר למה שקורה, והתופעה הזאת מאוד ריתקה אותי, והחלטתי לצאת לדרך מחקרית. פניתי לחברי פרופסור שרגא שובל, דיקן הפקולטה להנדסה, שהוא הנושא הזה של ההוראה מאוד מאוד בנפשו, ואמרתי לו בוא נצא לדרך, בוא נצא לדרך, בוא נבדוק את זה, כי באמת בהנדסה, מה שמאפיין את הפקולטה להנדסה, זה שבשנה הראשונה בעצם 75% מהקורסים, זה מתמטיקה, פיזיקה, זה קבלת הפנים לסטודנטים, ולכן בוא נראה את הדברים, הנושא הזה מאוד חשוב לו. ונמצאת איתי גם שי שהיא עשתה את כל הניתוחים והעיבודים הסטטיסטיים, אנחנו תמיד גאים בדוקטורנטים שלנו, אז באמת שי גם דוקטורנטית ואנחנו מאוד שמחים. אני אשתדל פחות להוגיע אתכם בסטטיסטיקות ויותר לדבר על המהות עצמה ועל התופעה. אנחנו שנתיים כבר בתוך הסיפור, על כל המכלול, אנחנו כולנו מכירים, למדנו בקמפוס, עברנו ליוניקו איזה שבוע שבועיים, חזרנו, היינו בזום אחרי איזה שנה שעברה, והנה הרי אנחנו השנה. ואני רוצה לומר לכם שבאמת ראשי המרכזים שהם גם חוקרים, גם מלמדים, אני חושבת שכולנו ליווינו את התהליכים האלה במחקר, הייתה התגייסות לעניין הזה, כל מיני חקרי מקרה, שבסופו של דבר יצרו תמונה מאוד גדולה, וגם הנתונים די הצטלבו זה בזה, אז כך שבהחלט המחקרי והליווי המחקרי היו מאוד מאוד משמעותיים. אז המטרה שלנו במחקר הייתה לבחון את חוויית הלמידה שבעצם מהווה תוספת לחוויית הלמידה בקמפוס. חשבנו שהיא לא במקום, אלא תוספת למה שקורה בקורסים עצמם. מה זאת חוויית למידה חוץ גופית, מחוץ לגוף הזה שקוראים לו מוסד אקדמי? אנחנו מדברים על לימוד משיעורים ממוסדות אקדמיים אחרים, ויש בחוץ. לימודים מקורסים של ישראל דיגיטלית, לקחתי איזה יום שישי לפני 3 שבועות לראות מה יש שם בכל מיני תחומים, אוצר שלם בכל מיני תחומים. לימודים מקורסים אחרים, כמו שאתם רואים ביוטיוב, לימודים שהם משיעורים שניתנים על ידי גופים פרטיים, דקל נמצא פה, נכון? לימודי שיעורי תגבור מחוץ לאוניברסיטה על ידי מתרגים, שלום, אני שומעת ככה, שלום, שמי לצורך עניין כך וכך, אני דוקטורנט מאוניברסיטה זו וזו, ואני אנשים שלומדים את השיעורים, לומדים את המרצים בקורסים בהנדסה, ולאחר מכן מתגברים את הסטודנטים, יש לזה עלות, מרתונים שמתקיימים לקראת המבחנים וכו'. כלומר, יש כאן באמת למידה מחוץ למרכותלי האוניברסיטה, וניסינו, כפי שאמרתי, ללמוד את התופעה. אז אמרנו, איך יוצאים לדבר כזה? אז אמרנו, בואו נלך לנירה חטיבה, פרופסור נירה חטיבה שעמדה בראש הפורום הזה וכו', בואו נראה, היא לימדה אותנו מה זה הוראה טובה, היא אמרה לנו הוראה טובה, אחרי כל המחקרים שלה יש לה 2 ממדים, ממד הקוגניטיבי, שזה ארגון, בהירות, עניין וכו', והעניין של האינטראקציה בין אישית, בין הסטודנטים, המרצה וכו' וכו'. ובעצם בנינו שאלון שבהחלט מתכתב עם המחקרים שנעשו. אז אמרנו, אוקיי, בואו התייחסנו בשאלון שלנו לעניין, לסדר, לארגון, לאותם ממדים קוגניטיביים שראינו, וגם לאינטראקציה בין אישית, והוספנו כמה דברים שעניינו אותנו, באופן כללי העדפה אישית, רצינו ללמוד למה צריך תוספת כזאת לקורסים, הערכת המרצים, האם יש קשר להערכה של המרצים, אנחנו תמיד אוהבים לעשות משובים, שאנחנו, על זה אפשר לדבר בפני עצמו, זה עושה בפני עצמו, בוודאי בתקופה הזאת, כשהתלמידים מגיעים ולא מגיעים, מכל מקום שיפור יכולות לימוד, ביצוע מטלות, מיקוד, ריכוז, וכמובן אוריינטציה למטרה, רצינו גם לבדוק את העניין הזה.
אז בואו אני אתן, וכמובן שאלנו גם שאלות מעבר לשאלות מ-1 עד 5, והכיף בעיגול, רצינו גם לשמוע מה שנקרא, מה שהם כותבים ומה שהם אומרים, מה שנקרא שאלות פתוחות. שאלות פתוחות, מה היתרונות של הלמידה שמהווה תוספת, מהם הקשיים שבהם הם נתקלו, שבגלל זה הם נזקקו לשיעורים הנוספים, מה צריך להיות בכיתה כדי שאולי לא יצטרכו, כי זה גם עלויות כספיות, האם הנוכחות בשיעורים תלויה ביכולת להשלים את החומר מחוץ לקמפוס, וכמובן השאלה החמישית. אז אני אתן קצת, כי באמת זה עולם ומלואה, המחקר עצמו הוא אוריינטד לפקולטה להנדסה, עוד לא סיימנו אותו, ואני מאוד, מי שירצה לשתף פעולה, ויש לנו את השאלות, ומי שמעניין אותו, אז אנחנו נשמח שיעבירו את זה גם במקומות אחרים. אז אני עצרתי פה כדי להביא את זה להיום, ולקחנו את ה-118 סטודנטים, חקר מקרה של פקולטה להנדסה, שמכילה בתוכה 5 מחלקות, ורצינו גם לבדוק את הקשר לשנים, לשנות הלימוד, אם זה בשנים מסוימות וכו' וכו', אז יש את האחוזים, אני לא אכנס לזה כבר. רצינו גם לדעת מה הרקע האישי של הסטודנטים, בין אם הם נעזרים או לא נעזרים בקורסים הנוספים, אז רצינו לראות, אז אתם רואים, עובד, לא עובד, רווק, נשוי, יהיו גם דברים אחרים, אבל ככה אחדנו, והסטטוס הכלכלי, בעצם מעניין אותו גם לדעת איך, איך הסטודנטים מדווחים מבחינת הסטטוס הכלכלי שלהם, ויש לכם פה את, את המספרים. אני יכולה להגיד לכם כבר שלא נמצא קשר בין העדפה ללימודים החיצוניים האלה לבין הרקע האישי. לגבי השאלון עצמו, מיימנות השאלון, ממוצע, עשיית התקן וכו', אנחנו יכולים לראות פה מה תפס הכי גבוה, מה שנקרא חצה את גבולות הארבע. זאת אומרת, מבחינת העדפה, הנושא של סדר ארגון ובהירות ואוריינטציה למטרה, אנחנו בכלל, אנחנו נראה את זה, וזה דבר מאוד מעניין, שמה שנירה חטיבה הראתה בדגם שלה, של הוראה טובה, בא לידי ביטוי גם במחקר שלנו בממצאים. זאת אומרת, הצד הקוגניטיבי של סדר וארגון, בהירות וכו', גם עניין נראה אותו אחר כך, מאוד חזק, כלומר, הסטודנטים שרוצים ומעוניינים ללכת, ללכת לכיוון הזה של לימודים מחוץ, והשלמה הזאת של קורסים חיצוניים, בהחלט מתייחסים לממדים האלה של ההוראה, כולל אוריינטציה למטרה שקוראים למבחן. אז בואו נראה את זה ככה הלכה למעשה. רמת העדפה, אלי בבקשה 5 דקות קודם תיתן לי קריאת כיוון. רמת העדפה, אז בדיקת, אז ראים, אנחנו רואים קרוב ל-67% מהסטודנטים מביעים נכונות גבוהה ללמוד מחוץ לקמפוס, ואנחנו רואים שכ-33% רוצים עדיין להיות בקמפוס עצמו, וגם היה מעניין לראות מי הם, וזה מה שיש לנו בחקר, במחקר יותר מאשר בסקר, לראות מה מאפיין אותם, וזה היה מאוד מעניין. אז טוב, יש לנו את זה פה גם, אני לא אכנס לזה, וגם פה רצינו לראות לא רק את העדפה לקורסים חיצוניים, אלא בכלל, העדפת הוראה מקוונת על פני הוראה מחוץ לקמפוס, וכאן אנחנו רואים את קצת את ההבדל, אבל המגמה היא אותה מגמה, שבערך 53.4 מהסטודנטים מעדיפים הוראה מקוונת על פני הוראה מחוץ לקמפוס, אבל עדיין 46.6 מהסטודנטים מעדיפים את ההוראה מחוץ לקמפוס, זאת אומרת, זה משהו שהולך ותופס, יש פה מגמה. אני יכולה להגיד לכם שדקל, שהוא מנהל את פניה, נכון? אתה מנהל את פניה, נכון? זה אתה? נכון. כן. אז כשאני התייעצתי איתו, כשפרופסור שובל ואני רצינו לצאת, התייעצנו איתו, כי הוא מנהל אתר איזה תלמיד לא משתמש. ואני זוכר את דקל שאמרת לי, את לא יודעת לאיזה נושא את נכנסת. כלומר, יש כאן משהו באמת גדול שהוא חוצה את כל המוסדות האקדמיים. אז אם נאמר ונסכם, מבחינת העדפה, אחוז מהסטודנטים הגבוה ביותר מעדיפים למידה מחוץ לקמפוס, השלמה, זאת אומרת, זה אומר, זה לא רק שם, זה השלמה למה שקורה באוניברסיטה, לאחר מכן לימודים מקוונים, ולאחר מכן כמובן אלה שרוצים את הקמפוס עצמו. ניסינו גם לבדוק איזה קורסים, באיזה תחומים, אז אפשר להגיד בכל, אבל הגבוה ביותר כמובן הקורסים במתמטיקה,
צריך לזכור, רובם גברים, אלה שלומדים הנדסה, אין מה לעשות, זה עדיין שם, ורובם עשו, מחבגים ללמוד אחרי הצבא, אחרי הטיול הגדול וכו', אז קורסי המתמטיקה קשים עליהם, והנושא של תכנות, גם הקורסים בתכנות מאוד מאוד כבדים, זו שפה וכו'. אני אחר כך אדבר מה המשמעויות של זה, אבל אני כבר אומרת, שאולי במקום להתעלם מהתופעה, וזה פעם ראשונה שבעצם בודקים את הדבר הזה, זה כאילו באקדמיה לא קיים, אז אני אומרת בואו כן נסתכל על זה, ואולי כן, למשל אם יש את הקורסים האלה בחוץ, שאני לא, אני לא מעודדת אותם, אני לא סוכנת מחירות של אף אחד, אבל אני אומרת אם זה קיים, התלמידים הולכים לשם, אז אולי לפני שנכנסים בשנה א', שילכו, שילמדו, שיקחו את כל האוצרות שיש בחוץ. אנחנו חיים בעולם של שיתוף ידע, אי אפשר להסתיר את הידע הזה, וצריך להבין שהקורסים האלה הם קורסי בסיס, בלי זה אי אפשר לעבור לאחר מכן לשנה ב' וג'. אז צריך לראות את התמונה כאן, זה קורסים במתמטיקה, קורסים בפיזיקה, בתכנות וכמובן דברים אחרים. לא נמצא שום הבדל, שום הבדלים משמעותיים במידת העדפה שלהם, או הרצון הזה לקורסים חיצוניים, או להשלמה הזאת, לא מבחינת שנת הלימודים, לא תעסוקה, לא משפחה, לא סטטוס, כל זה בכלל לא שייך. החבר'ה האלה משלמים על זה, ומשלמים הרבה. איך אמר לי הבן שלי, את יודעת כמה שילמתי על כל הקורסים האלה? יש קורסים בחינם, ויש קורסים משלמים. אז יש לנו... 5 דקות. מה? 5 דקות. אוי ובוי. קורלציות, אני אבטר על הקורלציות, נכון? מה את אומרת? נוותר. אז אנחנו כן נגיד, אוקיי, יש לי הרבה סטטיסטיקות, אבל לא, נוותר עליהן. כן, אז אני אגיע לעניין עצמו. מהממצאים עצמם עולה שהעדפה של הסטודנטים, אלי ברשותך אני אעביר את המצב גם מי שמעניין אותו, מי שירצה, מהממצאים עולה שהעדפה של הסטודנטים להשלמה הזאת של לימודים מחוץ לקמפוס, כן קשורה לצד הקוגניטיבי, סדר וארגון, בהירות ועניין, שזה דבר שהוא מרתק בפני עצמו, כי זה ממש הולך לעניין הזה. עכשיו אני רוצה, יש גם שאלות פתוחות, השאלות פתוחות נותנות לנו קצת יותר רגישות, למה הם רוצים ללכת לשם, למה הם זקוקים לקורסים האלה. אז אני אקרא קצת מהלחלוכית הזאת, נביא את דבר הסטודנטים. הגוף, אותו גוף שהם נמצאים שם, מעביר את החומר, יודע ללמד, הגוף מעביר את החומר, יודע ללמד בצורה טובה, נושאים קצרים, מתומצתים, ללא הרחבות, אוריינטד למטרה. היתרונות בתוספת למידה זה, שהמידע מונגש בצורה טובה מאוד, מלווה בסרטונים, אביזרים שמקדמים את הלמידה, וכאן מדברים על החוויה שלהם בקמפוס, מרצים שיודעים את החומר, אבל לא תמיד טובים בהוראה, חלק, הנושא של זמינות, רבותיי בשביל סכום סמלי, הרבה פעמים משקיעים בהם, שואלים אותם איך הם עברו את המבחן, אז הדברים האלה הם מדברים, ואני רוצה להגיע לסיכום. מידת העדפה, למה שקראתי לזה לימודי חוץ, להשלמת חוץ הזאת, גבוהה, יותר מ-60% מהסטודנטים הביאו את העדפה, 30% עדיין מעדיפים את הקמפוס, הקורסים ראינו אותם במתמטיקה ותכנות בעיקר, אבל לא רק, ראינו שהכל גבוה, העדפת הלימודי חוץ בעיקרה קשורה לאיכות ההוראה, סדר ארגון, בהירות עניין מכל מה שראינו, ופחות קשורה להיבטים יותר טכניים, למשל כששאלנו על ה... כשלבינו את המחקר על קורסים מקוונים, אז הסטודנטים דיברו על נוחות, פה הנושא של נוחות וזה בכלל לא קיים, הנושא הוא אוריינטד להוראה עצמה, לעניין עצמו, הערכת מרצה נמוכה, משפיעה על העדפת מרצה, זה הברור מאליו, וכמובן זה הרבה יותר מהשפעת הערכת מרצה על העדפה ללימודים פרונטליים, וזה מעניין. הקשר בין עניין בהוראה להעדפת לימודי חוץ מוסבר בחלקו בהשתתפות פעילה של הסטודנטים, הם פעילים בקורסים האלה, יודעים להפעיל אותם, והייתי אומרת שמבחינת המלל, התמות השכיחות לגבי יתרונותיה של לימודי חוץ, שמהווים תוספת ללמידה בקמפוס, הן לגבי אופן ההוראה, כלומר הלימודה הזאת היא גמישה, היא מותאמת יותר לקצב הלמידה, יש הלוך, יש חזור, והם יכולים לזוז. אז מה שאנחנו יכולים לומר, ולפחות אני רשמתי לעצמי מעבר למה שכתוב כאן, זה שבעצם שמנו פוקוס על תופעה שאנחנו, האקדמיה בוחרת להתעלם ממנה, כן בחרנו להסתכל לה בעיניים, לנסות לראות מה קורה, ואנחנו רוצים להשלים את זה ולהמשיך את זו פקולטה גדולה של למעלה מ-2,000 סטודנטים,
וכן לא לשאול למה זקוקים הסטודנטים לסיוע, מה חסר להם, מה אנחנו יכולים ללמוד מהתופעה הזאת. וכן אני אומרת, אולי צריך לא להיבהל מהעצה שקיים בחוץ, הוא יהיה ויהיה יותר ויותר, אלא כן לנהל אותו, כן לעזר בו לטובת הסטודנטים, לחשוב איך נעזרים בו, כי אנחנו חיים בעולם של שיתוף ידע, והרי זה מה שעשינו עכשיו. תודה רבה. תודה ניצה. אני רואה אם יש אולי איזו שאלה או שתיים, אני רואה את ההערה של אלונה, שציינה את זה בפורום, שבאמת כמרצים, אנחנו בונים על זה, סליחה, ומעודדים את זה. אבל זה, יש פה שאלה באמת משמעותית שצריך לחשוב להתייחס אליה בצורה זו או אחרת. אנחנו נעביר את המצגת ונעביר את הנתונים, ואולי גם ניתן לזה במה בכנס מיטל. אנחנו עוברים להרצאה נוספת. רק אלי, אתה מרשה אם אפשר בכל זאת, כי הזמנתי גם את דקל, אולי דקל אתה תאמר, למה הם מגיעים אליך? מעבר למסחור שזה, למה הם מגיעים? מה אתה שומע? אהלן, א', תודה על ההזמנה, כיף לראות שהאקדמיה בעצמה עושה צעדים כאלה, זה משמח. האמת שהשאלה שאת שאלת, פרופסור דודוביץ', היא בדיוק מה שאני רציתי לשאול, ואני חושב שלפעמים כדאי לקחת את כל הדיון הזה צעד אחד אחורה, למה הסטודנטים בכלל מגיעים לאוניברסיטה. זאת שאלה מעניינת, למה הם באים? כלומר, לא רק איך הם לומדים, אלא מה גורם להם? לפני 40 שנה להגיע לאוניברסיטה היה פריבילגיה, היום זה איזשהו תנאי הכרחי לכל מי שרוצה להתפרנס בכבוד. ואני אומר בכאב מזה שהייתי מתרגל כמה שנים בכמה מוסדות, והיום אני מנהל אתר שיש לנו אלפי סטודנטים שלומדים איתנו, אני אומר משהו בצורה הכי כנה והכי כואבת שיש. סטודנטים היום רוצים תואר, הם רוצים פתק בשביל שהם יוכלו אחרי זה למצוא עבודה. אני כמובן עושה פה הכללה גסה, אבל אחוז לא מבוטל מהסטודנטים רוצה פתק בשביל למצוא עבודה אחר כך, כי המהות של האקדמיה השתנתה. פעם זה היה פריבילגיה של אנשים עשירים ומשכילים, והעולם הוא לא אותו עולם. וזו איזושהי נקודה שצריך להתייחס אליה. שוב פעם, אין לי איזה פתרון, אבל אם יש איזושהי נקודה אחת שאני חושב שצריך לחשוב עליה, זאת הנקודה הזאת. ודרך אגב, במחקר שלך, פרופסור דודוביץ', האוריינטציה למטרה קיבלה את הציון הכי גבוה, היה לה את הדירוג הכי גבוה. הם רוצים לעבור את המבחן בציון טוב. זה איזושהי, אם יש נקודה אחת שהייתי שמח לעלות, אז זו הנקודה הזאת. תודה רבה, כן. אני רוצה להגיד, זה היבט מאוד מורכב, אבל לדעתי הקורסים החיצוניים הם מתמקדים ביש, בחומר הקיים, בלהעביר את החומר הקיים. אני חושבת שאולי האוניברסיטה, התפקיד שלה בהמשך זה להתמקד באיך ליצור ידע חדש מהידע הקיים. אתם אמונים על היש. האוניברסיטה צריכה להיות אמונה על איך ליצור חדש מהיש. תודה רבה. תודה, אנחנו סיימנו. תודה רבה. ניצה, אני יכול לשאול שאלה קצרה? כן, נשאל. קודם כל, תודה רבה. הרצאה ממש מאלפת ומאירת עיניים. דבר שני, אני מאוד מעריך את אם אני מרגיש הבשר שלך, זה לא שזה איזו תופעה שאנחנו צריכים להילחם בה, ועובדה הזמנת את דקל, אלא ההפך, להבין שזה חלק מהעולם שאנחנו חיים בו ולפעול יחד. ואגב, לגבי ההערה של דקל, גם לפני דור 90% מהסטודנטים הגיעו לקמפוס בשביל התעודה, ו10% באו ללמוד, והאוניברסיטה צריכה לתת מענה גם לאלה וגם לאלה. השאלה שמעניינת, ובעצם נראה שבשימוש של הסטודנטים במשאבים חיצוניים, הם מגלים יכולות של ניהול למידה עצמאית, שזה מה שאנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו צריכים לפתח את זה. והשאלה אם הדברים האלה באמת מתבטאים בהישגים, זאת אומרת, האם בסופו של דבר, אחרי שהם מוצאים את הכסף והזמן שלהם על המשאבים החיצוניים, הם גם מצליחים במבחן או לא. ואני תוהה אם היה לכם הזדמנות לבדוק את זה, או שזה עוד לא כן, זה השלב הבא, אנחנו בודקים את זה מול הציונים. אני יכולה להגיד לך,
כבר, פשוט אני רואה את זה מול עיניי, אבל זה לא, מה שאני אגיד לך עכשיו זה לא מחקרי, צריך לבדוק את זה, התשובה היא כן, זה שווה להם. ואם אנחנו כל הזמן מדברים על אוריינות מידע, זה מדהים לראות איך הם, יש להם את האוריינות הזאת, הם לא הביאו את זה מהצבא, הם לומדים מהר מאוד, יש להם את הוואטסאפים שלהם וכולי, אחד מלמד את השני, פשוט תופעה מדהימה של מעבר למה שהצגתי, וכמובן זה משתלם להם מאוד גם מהבחינה הזאת של ההישגים. זה, הם לא סתם מגיעים, אבל טוב, אולי למיטה נביא עוד משהו נוסף לדבר הזה. לגמרי, תודה רבה.